אחד. אוקיי, אז כן, אם תתפתח שם דרמה, האנשים הנכונים לתחזק אותה וללבות אותה. וכפי שאתם שמים לב, אני, יש לי די רעיונות די ספציפיים לדרמה הזאת. אז בואו נגיע, בואו שוב נחזור לאיש שאולי הראש שלו ינגח הערב לכיוון שהוא כל כך אוהב ובאצטדיון שהוא כל כך רגיל. ברור של דידיה דרוגבה. התעוררתי היום בבוקר וגיליתי שאני באיסטנבול. מבטיח, אף מילה על מוריניו. רק פולחן עצמי, המנהיג הדגול. המפגש עם הבלוז מעלה בי זיכרונות ילדות. רוקדים וכוכב פספסו בגדול. הייתי מעיף לצד את הסולם. האמת, אימוב כמו שלי מהפלא שבוינג מלזי נעלם. בצ'לסי היה כיף כי הייתי כולה דביל משנה. עכשיו נשארתי עם פילים בקנה ומוסלמים בצריח. סלאם עליכם. עליכם סלאם. ואיך אומרת חבלה, בלונדון יש מוזיקה טובה. One finger there, one finger on that one. אז תנו לי סולו 90 דקות ותראו איך את כולם מבריח. DDA דרוגבה, לא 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 לא. DDA דרוגבה, לא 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 לא. Too much. You've ruined it there. That's what you've done. You've ruined it. Too much. Did you drop by la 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 la? Did you drop by la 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 la? אני מתאר לעצמי שריקחו אותי.